שלום וברכה לכולם, ששמו נשמת אבי מורי, נשמתו עדן, גם נשמת דבורה בת מרסדס. למרות בעזרת השם היום, אחת התחבולות הגדולות ביותר שיצרה משתמש בהם, ובפרט בדור שבו אנחנו נמצאים, בשביל לקעקע מהאדם כל התמלות בתוך הנפש שלו, של כל מה שקשור ליראת שמיים, לדעה חדה ולנפש ברורה בכל הקשור לעבודת השם. והחז"ל אומרים לנו בגמרא בברכות, דף נ"ד, אומרת שמה הגמרא לא יקל אדם את ראשו כנגד שער המזרח, שהוא מקוון כנגד בית קודשי הקודשים. לא יקל אדם ראשו, חז"ל אומרים שמה, כנגד שער המזרח, מקוון נגד קודשי הקודשים. ועניין של הקלות ראש וקלות הדעת, זה אחד הדברים שגורמים לאדם להיות מנותק מהבורא, להיות מנותק מהיראת שמיים, מהמצוות, לא נותן דגש על העיקר, על התפל. הדברים הללו הם אלו שהיצר משתמש בהם, בפרט בדור שלנו. ולכן יש לאדם להיות, לקחת את הדברים ביותר שימת לב על דעתו, מה הוא עושה, איך הוא מתנהג, מה הוא לא עושה, מה הוא לא נותן ליצר לנצח אותו בזה. כותב חודשי הרים על הפסוק, אף כי אמר אלוקים, מה הכוונה? אומר הנחש שם, כתוב שם בפסוק, אף כי אמר אלוקים, מה אם הוא אמר, אומר חודשי הרים, אז מה אם הוא אמר, מה יש בכך? אז מה אם בורא עולם אמר? אף כי אמר אלוקים. נכון, אמר אלוקים וכולו. אז אף אם הוא אמר. מה זה אף אם הוא אמר? בורא עולם אמר, הקדוש ברוך הוא אמר. מה זה אף אם אמר, אף כי אמר אלוקים? להתבטאות ככה בצורה של זלזול, בצורה של קלות ראש, זה רק אדם שרוצה להתחבר ולהיות משהו, בתוך יצר הרע, רק הוא יכול להתקבר, לדבר בצורה כזאת, או לחשוב בצורה כזאת. ולכן המשנה באבות, כותבת שם בפרק ה', משנה ו', כתוב שם, חז"ל אומרים שם בכלל במשנה בפרק ו', אומרת שם המשנה באבות, ב-48 קניינים התורה נקנית, ב-48, אחד מהם זה מיעוט שחוק. העניין של הצחוק והקלות ראש והעוללות, כמו שכתוב שם בתהילים פרק ה', לא התייצבו עוללים לנגד עיניך, אותם אלה שמתעוללים ובמחשבה שלהם ובדעה שלהם, זה אך ורק לעשות צחוק וסטלבט, וזה מה שעובר להם בראש וכל היום לגחך, הם לא יכולים לעמוד מול בורא עולם, לא התייצבו עוללים לנגד עיניך, ולקנות תורה הם ודאי לא יכולים, כי ב-48 דברים התורה נקנית, 48 מעלות ודרגות, אחד מהם זה מאוד צחוק, ואדם שמחפש כל היום לעשות צחוקים ולהיות בתחן ולהסתלבט, ומחפש את הדברים הללו שהם רחוקים להיות מעיקרה של תורה, וכמובן גורמים לאדם למשוך אותו למטה, כמה שיותר ולפנות דעתו, אל תפנו אל האלילים, אומרת הגמרא במסכת שבת, בסופה, אל תפנו אל מדעתכם, את האל, את הקדוש ברוך הוא, לא, אדם לא יפנה אותו מהדעה שלו, מהראש שלו, ואלה דברים שגורמים לאדם, כמובן, לשיח את דעתו, מהבורא עולם, מהקדוש ברוך הוא, מתורתו ומצוותיו, והדבר הזה הוא ריקן ופוחז מישהו אחד כזה, ומי שנמשך לדברים הללו, ריקן הכוונה שהוא ריק בתוכו, תוכן ריק, ברגע שאדם עם תוכן ריק, אז אין לו... אין לו לקחת דברים בכובד ראש. אבל שאדם שהוא מרגיש, כמו איך ירגיש אדם שהוא סוכן מוסד באיזושהי מדינה הויינת, ונשתל שם, כל רגע הוא דרוך, כל רגע הוא לא יודע, סכנת חיים מתמידת כל שנייה. הוא נמצא בארגון ביון, במדינה זרה, ויש לו מטרה אחת, לרגל כנגד אותה מדינה, ולבוא ולמסור מידע של אותה מדינה למדינה שהוא אליה מחויב. ואליה הוא נשלח לשליחות הזאת. אז כל רגע מבחינתו זה רגע של חיים ומוות, וכל אדם הוא חשוד בעיניו, וכל אדם הוא חושד בעיניו, ושום דבר הוא לא יכול להקל ראש בשום דבר, כי הוא מרגיש כל רגע במלחמה. ככה ירגיש אותו אדם, אותו חייל שנמצא בשדה הקרב, הוא יודע שאם הוא ימצמץ רק לא נכון, או טיפה ירים את הראש שלו, הוא עלול להתגלות ולהיחשף, והתהליך הבא יכול להיות שזה צלף קלט אותו. ואז הוא בסכנה של חיים ומוות, אז הוא לא יודע מה יהיה איתו. באותה בחינה או באותה צורה צריך להרגיש כל אדם, כל יהודי שהוא עובד השם. הוא יודע רגע אחד, לשנייה אחת, אתה תרים את הראש בצורה לא נכונה. תתנהג בצורה לא נכונה, אתה עלול לחטוף כדור. אתה עלול לחטוף מיצרה שיכול לרסק אותך. וזה דבר שאסור שיקרה לאדם. זה דבר שאסור שהוא ייפול לידיים של יצרה ויצליח לפגוע בך. כי פעם אחת הוא פגע בך, הוא כבר עשה אותך בעלמום בנשמה שלך. לכלך את הנשמה שלך, זה מה שהוא רוצה.
ואדם צריך לחיות כל רגע וכל חייו להיות בבחינת הכתוב, כמו שנאמר שם בשיר השירים, שם נאמר, כולך יפה רעייתי ומומן בך, שבנשמה שלו אין בה מום ואין לו נדבק פרבב ולא שום דבר. ולכן הידיעה הזו החדורה, שכל הזמן אתה בשליחות, כל הזמן אתה במשימה, כל לחייך, לעשות את הרוצן של הבורא ברוך הוא, להשלים ולא לטעות ולא לחטוא ולא למעוד ולא לתת ליצרה אף פעם את הסיבות איך הוא נכנס אצלך ואיך הוא גר בתוכך, זה לא יקרה לעולם. וזו המלחמה של חיים, זו מסירות וזו מלחמה של חיים, וידיו לאדם ייתן כל דעתו איך הוא לא נותן ליצרה לחדור אליו, ורק משאיר את המהות האלוקית בתוכו, כמובן מוהרת ומחוברת תמיד לבורא ברוך הוא. ולכן כתוב, חז"ל אומרים לנו, ליצנות גרועה יותר מאשר מליג על דברי תורה. לכן על המליג נפסק, אל יבוש מפני המליגים. מני אמר, יש אדם שמליג לדברי תורה. אחד שהוא מליג, אומר, דבר שרה. אז כתוב, אל תיבוש ממנו, אל יבוש מפני המליגים. אבל על הליצנים כתוב, במושב לצים לא ישב, שאסור כלל וכלל להיות בקרבתם. אסור להתקרב אליהם. אנשים שצוחקים, אנשים שעושים צחוק מכל דבר, שלוקחים את החיים בחוסר רצינות. זה יכול להיות כל אחד. זה יכול להיות במשפחה, זה יכול להיות שכן, זה יכול להיות כל דבר, וצוחק ומצחקק. אנשים, מה שבתוך הנפש שלהם, זה מה שיש להם בפה שלהם. ואדם יוצא לו מהפה באיפה שהוא מונח, ובמקום שהוא נמצא, זה הדרגה שלו. וזה לא יכול להיות לעולם שאתה, מה שאתה לא תוציא מהפה שלך, מה שהוצאת מהפה שלך, אז כנראה זה מה שקיים בתוך הנפש שלך, לא יעזור שום דבר. לא יעזור שום דבר. לכן חז"ל אומרים לנו, בגמרא בסוכה, דף נ"א עמוד ב', אומרת שם הגמרא, תנו רבנן. בראשונה היו נשים מבפנים והנשים מבחוץ, בבית המקדש. והיו באים לידי קלות ראש, התקינו שיהיו הנשים יושבות מבחוץ והנשים מבפנים. ועדיין היו באים לקלות ראש, התקינו שיהיו הנשים יושבות מלמעלה והנשים מלמטה. זאת אומרת, ברגע שהיה נשים וגברים ובהירבו והגיעו לקלות ראש, הגיעו לחוסר ריכוז במהלך החיים. ולכן אדם אולי עובד, יש איתו עובדות והכל, ואם אתה תדבר בחוסר כובד ראש, ולא תפנה בלשון רבים, ותדבר לאישה, אתה לא קורא לה בשמה, שלא משנה איך קוראים לה, אתה לא קורא לה בשם שלה הפרטי. יש לה שם משפחה כהן, גברת כהן, זה לא משנה מה השם הראשון, שמה השם הפרטי שלה, זה בכלל לא משנה. אתה תמיד יוצר דיסטנס מראש, מרחוק, אתה תמיד יוצר אותו, אתה לעולם לא שובר חומות של דיסטנס ושל מרחק. ולכן מי ששבר, אז מוצאים אותו, שמתגלגלים סיפורים וקוראים דברים, ונאשם בדברים, ודברים אחרי זה הולכים ומתרסקים במהלך החיים. אבל מי שתמיד שומר על הדיסטנס ועל המרחק, ועל לקחת את הדברים בצורה שהיא יותר, כמובן, מכובדת כלפיך, כלפי אותה בת ישראל, בת ישראל צריך להבין, זה דבר קדוש, זה לא, אם קידשת אותה, היא שלך, זאת אשתך, נגמר, אם לא, דבר קדוש, אסוך לבוא ולהתייחס אליו בשום צורה אחרת. שום צורה אחרת, זה לא קשור אליך, זה לא שייך אליך. ענייני עבודה, מינימום דיבור ומה שצריך ולא מעבר לזה. ולא מעבר לזה. ולכן אומר המדרש תנחומה בראשית, בשם מביא, באות ב', הוא כותב, ולקדוש השם מכובד, אומר המדרש, שלא תתנהג בו ממנעד קלות ראש, אלא קדשהו וכבדהו בכל דבר. קדשהו וכבדהו בכל דבר. כל דבר ודבר. תקדש אותו, תכבד אותו, זה מה שאלוקים רוצה. ככה להתנהג בכל בחינה ובכל דבר בחיים. ולכן חז"ל מביא את הנקודה הזאת. ולכן רבי עקיבא אומר במשנה באבות, פרק ג', משנה י' ג', רבי עקיבא אומר, שחוק וקלות ראש מרגילים את האדם לערווה. שאדם, החיים שלו זה סטלבט ושחוק וקלות ראש, זה מרגיל אותו לדברים כאלה. זה מרגיל אותו לדברים שהם חוסר צניעות. מרגיל את האדם לערווה, ככה הוא אומר רבי עקיבא. ככה זו, ככה הוא אומר, וככה קובע לנו כלל ויסוד. לכן אדם שהוא אחד כזה, קל מאוד שהוא יבוא ויזרוק מילים לנשים והכל, ויכתב בברית, ויכתב ויעבור עבירות, זה פשוט מאוד. כי ברוב דברים, לא יחדל פשע, כבר אמר שלמה המלך. רוב דברים לא יחדל פשע. אדם שמדבר ומפטפט הרבה, לא יחדל פשע. הוא בסוף יפשע. הוא בסוף יהיה פושע. זה מה שהוא יהיה בסוף אותו אחד. ולכן, כתוב בתורה, והי ריב בין רועה מקנה אברהם ובין רועה מקנה לוט. פתאום לא תוזב אותו. למה לא תוזב? ולא מסתדרים וכולו, ומה קורה שם? כתוב, וישא לו את עיניו וירא את כל כיכר הירדן כי כולה משקה. אומרת הגמרא, אינה משקה, אלא הריות, נשים. וכתוב במשלי, פרק י"ח, כתוב שם, לתאווה להיבקש נפרד. התאווה גורמת לאדם לפירוד. והוא אומר לעצמו, מה אני נשאר עם הזקן הזה? מה אני נשאר עם אברהם אבינו? מה אני הדבקתי? מה אני נשאר איתו?
יש נשים, יש דברים אחרים, וירד את הכיכר, וירד את כיכר ירדן וכי כולה משקה. אחרי זה, מה בסופו של יתרו, מה בסוף קרה לו ללוט? התבזה בכל מקום. לא יבוא מואבי, ולא יבוא אמוני בקל השם. לאחר מה קרה עם הבנות שלו, שכבו עם אבא שלהם, ותרן לשתי בנות לוט מאביהן. לכן כתוב המדרש אומר, כל הלהוט אחר ההריות מאכילים אותו מבשרו. אתה נואף בורא עולם כבר יטפל בך, אל תדאג פתאום. אתה שומע איזה סיפור, אדם, גילוי הריות והכל. כל הלהוט אחר ההריות מאכילים אותו מבשרו, מהבשר שלו, משארו. כך היה לוט, בסוף מה נפל? עם שתי בנותם נפל. אומר בורא עולם, אני כבר אראה לך את הבושה הגדולה ביותר. מואבי קרא לו. בואבי, אחד מה... זה מאבא שלי, בא הילד, אומרת שם, אחת בנותיו. עד כדי כך. לכן חז"ל מבינים שכל אותה דברים שקשורים לקלות ראש ולשחוק, מגלים את האדם לערווה. לכן אתה רואה איזה אדם שהוא בתחן, אתה רואה אדם שכל החיים שלו מסתלבט ומתלוצץ, אתה כבר יודע עליו שהוא בעל עבירות גדול, אותו אחד. בעל עבירות גדול הוא ודאי אחד, הוא לא אחד רציני, אחד עם כובד ראש, אחד שיש לו ערך לתורה וכבוד לתורה, כבוד למצוות. מי שאתה רואה שמזלזל בדברים, אחד שחשוד על אחד מהאסורי התורה, חשוד על כל התורה כולה. על כל התורה כולה הוא חשוד. כך הגמרא לומדת מסכת ירובין, כך הגמרא לומדת, מביאה בעוד כמה וכמה מקומות. חשוד על אחד מאיסורי התורה, כלומר בבכורות דף למד וכולו למדי עמוד ב' גם. חשוד על אחד מאיסורי התורה, חשוד על כל התורה כולה. נחשד אדם נחשד בדבר אחד, כבר אתה יכול לחשוד אותו בהכל. למה? כי את אותו מקום שאתה בו צריך להיות הכי הרמטי בעולם, שזה קשור לכל דברים שקשורים לתורה ולמצוות, בזה אתה היית פתוח, סימן שהיצר רע כבר נכנס בך, ואם הוא נכנס, הוא ודאי פירק אותך בעוד במקומות אחרים. ולכן אתה חשוד על כל איסורי התורה האחרים גם. זו משוואה מאוד מאוד פשוטה. מאוד מאוד פשוטה. ולכן שרואים אנשים שמתלוצצים ובתכנים, ומחפשים להסתלבט כל היום, ואין להם שום דבר מהות אחרת בחיים שלהם. אתה מראש יודע עליהם, מראש אתה יודע עליהם שאנשים האלה ליצנים. אתה מראש מבין את זה בדעתך, מראש אתה יודע שאנשים האלה הרבה מהם מבחינה רוחנית לא יוצא. כי דברים חמורים מאוד כתובים עליהם. חמורים מאוד כתובים עליהם. לכן שאדם לוקח דברים רציניים שמטרת החיים ועושה מהם צחוק, גיהנום, גן עדן, שכר, עונש, מהות אלוקית, תורה, מצוות, מעשים טובים, הוא לא מבין שיש פה את המשימה החשובה ביותר. ואדם שלוקח את הדברים אותם כל כך רציניים האלה ומזלזל בהם, אז אין רמה יותר נמוכה ממנו. ואין חיבור ליצר רע גדול כמו שהוא מחובר אליו. ולכן אומר שומר בל משלי פרק כ"ב, הוא כותב שם פסוק י' גרש לץ ויצא מדון, וישבות דין וקלון. גרש לץ, יש אחד לץ, גרש אותו. ואז יצא מדון, יש לך מדון בתוך החיים שלך, תוציא את זה, לפעמים זה בתוכך. שבתוכך איזה ליצן כזה, תוציא את הליצן הזה ממך. ויצא מדון, תראה כל המידנים שבאים אליך על החיים, פתאום הכל ישבות. וישבות דין וקלון. כל הדינים והקלון שהיה בא אליך, פתאום אתה תורא, הכל יורד. הכל יורד. כי לץ המחרף כל אדם, השם ייתנו לחרפה. מי שמחרף אדם, אתה מצחקק על אנשים, מחכה אנשים, עושה כל מיני, השם ייתן אותו לחרפה את אותו אחד. כך חז"ל אמרו לנו את זה. זה הפירוש של לץ. השם ייתן אותו לחרפה, אתה תבוא לבצב של בושה, של ביזיון. ככה יגיע אותו אחד. ולכן המשנה, החז"ל אמרו לנו בדרך ארץ זודה, בפרק ו' כתוב שם, תחילת העבירה, עירור הלב. שנייה לה, לצנות. שלישית לגסות הרוח, רביעית לאכזריות, חמישית לבטלה, שישית שנאת חינם, שביעית עין הרע. אבל תחילת העבירה, עירור הלב, ואחרי זה לצנות. עירור הלב זה דבר ראשון. אדם מערער. העיניים רואות, הלב חומל, כלי המעשה גומרים. לאחר מכן לצנות. אלה הפתחים לעבירה. אלה הפתח, זה הפתחים, שערים הראשונים לעבירה, להגיע למצב של עבירה, ואז יצר נכנס, ואז נגמר לאדם החיים שלו. נגמר לו החיים. ואז הוא לא מבין, לא מבין למה הוא הורס את הבית שלו. הוא לא מבין כבר לא מה הוא לא מעריך את אשתו, הוא לא מבין למה אשתו בצער, למה אשתו לא אישה שמחה. וזה לא קשור, יש, אין, פחות, יכולת, יותר, זה לא קשור. יש נשות אברכים ואברכים שחיים ממינימום של המינימום, והבית שלהם מאושר, והילדים שלהם אנשים, ילדים שמחים, וכל הזמן עם חיוך בבית, זה לא קשור. צריך לדעת, איך הגמרא אומרת במסכת סנהדרין דף כ"ב, אין אישה כורתת ברית אלא למי שעשה כלי. מי שעשה כלי, ומי עושה? זה הבעל, בעלה הראשון. ואישה זה כלי, צריך להבין.
או שאתה ממלא אותו טוב, או שאתה לא ממלא אותו. לא מילית אותו, זה כלי ריק. כלי ריק. ולכן אתה פוגש כל הזמן כלי ריק, שלא בלי למלא בשמחת חיים, כי אתה תמיד צריך למלות אותו. וזה לא מבינים, הבעל תמיד צריך למלות את אשתו, לשמח אותה, להחמיא לה, למלות את הכלי שלה. שיש לה כלי שלה מלא, לא חסר לה כלום. היא תדע להסתדר עם כל דבר. אבל שאדם לא יודע לתת את הצורך הנפשי הזה לאשתו, ולמלות לה את הנפש כל פעם מחדש ולשמח אותה, אז תמצא שאין מסכן יותר ממנו. כי הוא מקבל אישה מתוסכלת בחיים שלו, ואז הוא לא מבין מה קורה כאן. אבל אתה לא מבין שאתה הבעל, אתה השמש. הבעל השמש אישה בחינת הירח. הירח אין לו אור משל עצמו, הוא מקבל את האור שלו מהשמש. אדם תמיד צריך להעיר את אשתך. אבל אם האדם לא מונח, יש אנשים שאפילו לא מונחים בדברים. הם כל כך עסוקים בעצמם, הם אפילו לא מוסתכלים בדברים. בעצמם, בטלפון שלהם, בעבודה שלהם, הם אפילו לא מונחים בזה, בלחשוב על זה אפילו. לכן הוא לא חושב אפילו על אשתו. לכן הוא יודע שאשתו צריכה משהו בבית, הוא אפילו לא יחשוב להרים לטלפון, לא, אני אלך, אני אדאג לך, אני אסדר את זה, אני... שום דבר לא מעניין אותו, כי הוא עסוק אך ורק בעצמו. ולכן גרש לצי ויצא מדון, וישבות דין וקלון. ולכן כותב הרב בן ציון אבא שאול בספרו זיכרון הדסה, הוא כותב, כמעט לא ראיתי אדם בעל שחוק שלא סבל בחיים שלו. כי כתוב, נכון הוא ללצים, שפטים. אומר שלום המלך פרק יוטט. כמעט לא ראיתי אדם בעל שחוק שלא סבל בחיים שלו. כך הוא כותב. והכרתי הרבה אנשים כאלה. וכמעט שלא ראיתי אדם בעל שחוק שלא סבל, ויש כאלה שנפלו באישה רעה, יש כאלה שנפלו באיסורי פרנסה, יש כאלה בחולאים קשים ומרים, ושבאו עליהם החולאים קיבלו רצינות, השתנו לטובה, וסרו מהם כל האיסורים. סרו מהם כל האיסורים. לכן יצרה יודע זה, ולכן יצרה מה עושה? כל התרבות המדיה, רק צחוקים. בוא תצחק, בוא תחפש את הסיבות למה להסתלבט, למה לצחוק, למה... תוכניות שלשעשע ולבדר ולעשות כל מיני דברים. כאלה תצחק, תגחך, תהיה אדם לא רציני בחיים שלך, תהיה אדם קל דעת. זה מה שיצרה רוצה. כי קלות הדעת גורמת לך לפינוי דעתך מן האלוקים. קלות דעת קלה. אדם עם דעה קלה, אתה מתהפך כל שנייה, כמו אתה מתהפך כל שנייה. אתה מתהפך כל שנייה. אתה יכול לך 4 מצבי רוח ביום. קיץ, חורף, סתיו, אביב, יכול לך ביום אחד. אם אתה אדם עם כובד ראש, אתה יודע איך להתנהג בכל רגע בחיים שלך. יצרה לא זה שמנווט אותך. לא זה שמנווט אותך. לכן כתוב שם, ככה זה אומר שם שלמה המלך, נכון הוא ללצים שפטים. לכן לץ, תקע אותו. מכל דבר שהוא עושה צחוק, אין לו שום ברירה אחת, רק תקע אותו. דם לצן אין לך שום פתרון אחר איתו. ולכן כותב, המסילת ישרים כותב בפרק ה', אח השני הוא קשה מאוד והוא השחוק והלצון. כי מי שטובע בהם, הוא כמי שטובע בים הגדול, קשה מאוד להימלט ממנו. כי הנה השחוק הוא מאבד את לב האדם, שכבר אין הטעם והדעה מושלת בו. והרי הוא כשיקור, ראש שוטה, אשר אי אפשר לתת להם עורמה, או, וכל הוא ממשיך, ואינם מקבלים הנהגה, ומה שאמר שלמה המלך עליו השלום, שוטה, הוא אומר שם בכל הפרק ב', לשחוק אמרתי מעולל ולשמחה מה זו עושה, וחכמנו זיכרונם לברכה אמר שם הרבי עקיבא, שחוק וקלות ראש מרגילים את האדם לערווה, כי אף על פי שחמורה היא הערווה אצל כל בן דעת, וליבו ירא מקרב אליה, מכוח הציור שכבר נצטייר בשכלו, מאמיתת גודל פשע ורוב עונשה, הנה השחוק וקלות ראש מושכים אותו מעט מעט ומקרבים אותו הלוך וקרב, שתהיה העירה שרה מעליו מעט מעט מדרגה אחר דרגה, עד שיגיע אל ההבון עצמו ויעשהו, וכל כך למה? לפי שכמו שכל המציאות הזהירות תלויה בשימת הלב על הדבר, כן על עצמו, על השחוק, אינו אלא מסיר מן המחשבות הישרות, והעיוניות, ונמצא שלא יבוא לידי הרהור העירה בליבו כלל. בכלל לא. ועכשיו שום דבר שכבר קשור ליראת שמיים. איך יכול לעבור על יהודי יום בחיים שלו, ומי מדבר על יום, שעה ואפילו רגע, מי שחושב על הקדוש ברוך הוא, על בורא עולם, על התורה, על המצוות, על יראת שמיים. יש כאלה שמעבירים את החיים שלהם ולא התפנו לזה אפילו. חושב על הקדוש ברוך הוא, מה הוא חושב עליי? אני עושה רצונו של אבא שבשמיים. אני גורם לו נחת. אני הולך בדרך שלו. הדיבור הזה הוא רצון השם או לא רצון השם? לשון הרע או לא לשון הרע? לא חושבים על זה אפילו, לא מעלים את זה בתוכם.
ולכן ממשיך הרב ואומר, כי כמו המגן המשוח בשמן, אשר ישמית, ויפול מעליו החצים המושלחים לארץ, לא נייח אותם שיגעו אל הגוף האדם, כן על הצון ומפני התוכחה והמרדות, כי בלצנות אדם, כי בלצנות אחר הוא בשחוק קטן, יפיל האדם מעליו ריבוי גדול מן ההתעוררות וההתפעלות, מה שהלב מתעורר ומתפעל בעצמו מדי ראותו, או שומע עניינים שיהורו את חשבון ופשפוש במעשים, ובכוח הליצנות יפיל הכל הארץ ולא יעשה ברושם כלל, לא מפני חולשת העניינים ולא מפני חסרון הבנת הלב, אלא מפני כוח הלצון ההורס כל ענייני המוסר והעירה. והנה הנביא ישעיה היה צובח על זה כקורחייה, כי היה רואה שזה היה מה שלא היה מניח מקום לתוכחותיו שיעשו רושם, והיה מאבד את תקוותם של החוטים. לא היה נותן. כי אדם שהוא אחד כזה הוא לא יכול לקבל תוכחה. הוא לא יכול שיגידו לו משהו שהוא לא נכון, שהוא עושה לא נכון. אבל יש עשה עם אחד צחוק על בית. תגיד לו, שמע, אתה מכיס את הבורא. מי בורא עולם? יגיד לך, שמע, זה עונש, אתה יודע מה כתוב בגיהנום? זוהר פרשת פקוד ערס המגיעים, אבל תפתח שם שבע מדורים, מה כתוב שם. ואיזה גיהנום, הוא עושה לך צחוק מכל דבר. מכל דבר, ולכן אין, אחד כזה נכון הוא ללצים שפטים, אין מה לעשות איתו. אין, רק בו, בשביל זה בורא עולם מכה אותם. מכה אותם. זה לא יעזור שום דבר אחר. והוא שאמר בנביא ישעיה פרק כ"ח, ועלתה אל תתלוצצו פן יחזקו מוסריכם, וכך גזרו חכמים זכרונם לברכה, בגמרא בעבודה זרה דף י"ח עמוד ב', הלץ מביא הייסורין עליו, והוא שכתוב עצמו מבאר בפירוש, ונכון הוא ללצים משפטים. מישהו אחד כזה הוא מביא על עצמו ייסורין. על עצמו. אז תורי אחד שהוא סטלביתן, אחד שהוא סטנדאפיסט וכל הדברים, אין האדם יותר מוכה ממנו. ואם עוד לא, אז תכף מגיע אל בטח ביתו. אין, לא קיים. כי זהו דבר שהדין נותן אותו. כי מי שמתפעל מן ההתבוננות ומן הלימודים, אינו צריך שיסתר, אינו צריך שיסתיר בגופו, כי כבר ישוב מחטאותיו, בלי זה מהכוח ירורי התשובה שיוולדו בליבו, על ידי מה שיקרא או שישמע מן המוסרים והתוכחות. אך הלצים אינם מתפעלים מן התוכחות ומפני כוח לצנותם, אין להם תיקון אלא השפטים. אין שום תיקון אלא השפטים, ולכן חז"ל לימדו אותנו, בגשם בגמרא עבודה זרה, תפי תחת עמוד ב', קשה הוא הליצנות שתחילתו איסורין וסופו כליה. תחילתו איסורין וסופו כליה. לא יעזור שום דבר. הליצנות, תחילתו איסורין, סופו כליה, בסוף להיות קלה מן העולם. שום דבר לא נשאר כבר. לכן חז"ל אמרו לנו, ליצנות אחת דוחה 100 תוכחות. ליצנות אחת 100 תוכחות יכולה לדחות. שמע 100 שיעורי מוסר, ליצנות אחת יכולה לרסק לך את הכל. הכל. לכן אומר שלמה המלך, במשלי הוא כותב שם, עד 200 פתאים תאהבו פתי ולצים לצון, חמדו להם וכסילים ישנאו דעת, תשובו לתוכחתי, הנה אביע לכם רוחי, הודיע דברי איתכם. יען קראתי ותמענו, נתתי ידי ואין מקשיב. ותפרו כל עצתי, ותוכחתי לא אביתם. גם אני בידיכם אשחק. הוא ממשיך ואומר, אלעג בפו פחדכם, בבו כשועה פחדכם, וידיכם כסופה יעתה, בבו עליכם צרה וצוקה. אז יקרענוני ולא אענה, ישחרוני ולא ימצאוני, תחת כי שנו דעת. ויראת אדוני לא בחרו, לא אהבו לעצתי, נעצו כל תוכחתי, לא אענה, ולא אענה, ישחרוני ולא ימצאוני. כך הוא כותב. ויאכלו מפרי דרכם ומוצאתיהם יסבאו, כי משובת פתאים תארגם ושלוות כסילים תעובדם, ושמוע לי ישכון בטח. כך הוא כותב. כך הוא כותב. יש כאלה כל דבר, מילים, בדיחות, בתכנים, חפש לעשות צחוקים, ולגלגל, ולצחוק. ולכן, חז"ל אומרים לנו שמובא, בחז"ל מובא שהגמרא בברכות דף ל', אומרת שם הגמרא, במקום רינה שם תהיה רעדה. יש מקום של שמחה, רינה, שם תרד. בקלות אפשר להגיע לקלות ראש. מקום רינה, שם תהיה רעדה. שם יהיה לך פחד. מקום של שמחה, הכל בסדר. אבל מי השמחה יכול בשנייה להגיע לקלות ראש? בשנייה אחת. יאללה, שמחים, שמחים, שמחה. בשנייה אחת יכולים לגרום לך גם להוריד את המחיצה באירוע. שמחה, שמחה, יאללה, נסמכו עם אנשים ועם הגברים ביחד, חס ושלום. גם זה יכול להיות. קלות ראש, קלות הדעת.
לכן אלה מקומות שתמיד צריך להיזהר בהם ולהיות אדם, להיות דרוך. ולכן הגמרא אומרת, אמר רב כתינה, כל המתלוצץ, מזונותיו מתמעטין. אחד כזה, למה אתה, אחד הדברים שאתה תבדוק בעצמך, איפה הפרנסה, למה? אולי אתה איזה בתחן, למה אתה, אולי אתה איזה אחד לצן כזה. ולכן, מושך ידו את הלוצצים, אמר רבי שמעון בן לקיש, כל המתלוצץ, נופל בגיהנום, שנאמר, זד יהיר לת שמו עושה בעבירת זדון, ואין עבירה אלא גיהנום, שנאמר, יום עבירה. אמר רבי חלנאי בן חלינאי, כל המתלוצץ גורם כליה לעולם, שנאמר, ואתה פן תתלוצצו, פן יחזקו מוסרכם, כי קלה ונחרצה שמעתי. אמר רבי לעזר קשה, שהתחלתה ניסורים סופן כליה. שהתחלתה ניסורים וסופה כליה. לכן זה קשה מאוד, קשה מאוד, ובצערנו הרב, בהבנות רבנים, שיעורי תורה, זה שיעורי תורה. בדיחות. בדיחות, נקרא לך מצחוק באמצע שיעור וקורא אנשים מצחוק. זה תורה. תורה צריכה כובד ראש. תורה צריכה אחריות על כל מילה. חכמים, היזהרו בדבריכם. מצחוק מגחך, הוא מרגחר, גורם לאנשים לגחך. בשביל זה באת? תעמוד מול המראה בבית שלך, תגיד מה שאתה רוצה. תצחיק את עצמך. אתה בא לבשור תורה או שאתה בא לקרוא בדיחות, לספר בדיחות? לכן צריך להיזהר בזה מאוד. לכן בזה צריך להיזהר, כי בשעת דרשה חז"ל אומרים של מוסר, השם מוחה לעוונותיהם של ישראל. כי כולם מקבלים מיראת שמיים. כי כולם מקבלים מיראת שמיים, שיש תוכחת למעלה, אין דין למטה. שיש תוכחת למטה, אין דין למעלה, חז"ל אומרים. יש פה תוכחת ואנשים מקבלים, אין דין למעלה. אתה מוריד דינים מעל עם ישראל. מוריד ומשקיט את הדינים. אז אתה בא במקום להפיך, להכניס יראת שמיים, אתה אדרבה, מפיח, מה אתה מפיח? אווירה של שחוק וקלות ראש? זה מה שאתה נותן לכולה? מה הזכרו? איזה בדיחה, איזה בדיחות הוא סיפר, התגלגלתי מצחוק אצלו בשיעור. ממש, אחלה, איזה יופי. רבנות מעולה, ממש. ממש מה שהקדוש ברוך הוא ממש היה רוצה. חס ושלום. חס ושלום. לכן חז"ל אומרים בגמרא בגיטין דף למד אלף עמוד בית, אומרת שמגמרא, ארבע רוחות מנשבות בכל יום, צפונית, מזרחית, דרומית ומערבית. צפונית היא הכי טובה, כי היא רוח קרירה, חז"ל אומרים. היא ממתקת את שער הרוחות, הרוח הכי קשה היא רוח דרומית, למה? כי היא רוח חמה, היא באה מאפריקה. ואלמלא בנץ, אומרת הגמרא, מעמידה, מחרב את כל העולם כולו מפניה. בנץ, אומר רש"י, שם של מלאך. אלמלא בנץ, מחרב את כל העולם מפניה. אומר רבן ישחי בספרו בן יהוידע, מסביר את הגמרא. בדרך הדרוש שדברי הגמרא הוא מסביר ואומר, ארבע רוחות מנשמות בכל יום, זה הולך על ארבע כיתות הללו שאמרנו. יש ארבע כיתות, הגמרא אומרת מסכת סוכה דף מ"ט דף מ"ב, חנפנים, שקרנים, מדברי לשון הרע וליצנים, לא מקבלים פני שכינה, לא מקבלים. אז אחד אומר, אתה אומר פה רש"י, זה כנגד ארבע, הגמרא אומרת, אומר רבן ישחי, זה כנגד ארבע כיתות הללו. חנפנים, שקרנים, מדברי לשון הרע וליצנים, כל העבירות הללו הן בדיבור, רוח ממללה. זה ארבע רוחות מנשבות בכל יום. רוח מזרחית, מה זה? זה חנפנים. כי הם מזריחים אור למי שלא מגיע לו. אתה מחניף לבן אדם. אתה אומר לו, יא צדיק, למה? כי הוא איזה עשיר, ויתרום לך אולי כסף למוסדות. אבל הכספים שלו זה מחילולי שבת, מהחטאת הרבים. יש לו מועדונים, יש לו ברים, יש לו חברת תקשורת של סלולר, שהחברות שלו והעובדים שלו עובדים בשבת, ויש עבודה ופעילות בשבת. וחולו ועוד דברים כאלה. הוא יש לו מתפרנס מספורט, מקבוצות כדורגל, כדורסל. הוא איזה עורך דין שהוא, איזה עכשיו עורך דין שהוא כונס נכסים, שגורם כל יום צער לאנשים וחוץ רק למצוא צד דמם. אתה לא יכול לדעת מי הוא, מה הוא, איך הוא מתנהג. ומאחד כזה אתה קורא לו צדיק, בין השם אולי הוא הרשע הכי גדול, אתה קורא לו צדיק. אתה מחליף לו, אתה מזריח או מזריח אור למי שלא מגיע לו. אתה מאיר את מי שלא מגיע לו, במקום להגיד לו ירשע מרושע, תחזור בתשובה, תעשה תשובה. אתה לא תבין איזה חולאים ורעים ונאמנים אתה מביא עליך ועל הבית שלך. במקום להגיד לו את המילים הללו, מה אתה עושה? אתה משקיט את הנפש שלו, מרגיע אותו. למה? בגלל שהוא איש עם כסף? או בגלל שהוא תורם לך? אולי אתה גם יוצא שמו שהוא גם הורס בתים, הולך עם נשים וזה, ולא בוחל בנשים נשואות ולא בוחל בשום דבר. אין לו עמות מידה, אין לו עמות מוסר בכלל. ואתה לאחד כזה קורא צדיק, הוא אומר, מה, אני
פעם בשנה הבאה נותן צ'ק 100,000 דולר לרב, אני צדיק, נגמר. הרב אמר לי, אלא בגלל זה, בגלל זה, בזה עושה אותך צדיק? זה עושה אותך צדיק? אולי אתה גזלן גנב, אולי אתה מחלל שבתות, אוכל לבנות להכעיס. לאחד כזה, זה חנפן, אין לו חלק לעולם הבא. יש כאלה רבנים גם, חנפנים, אין להם חלק לעולם הבא. לא, זיכוי רבים, מה זה זיכוי רבים? אתה מחטיא הרבים, אין גדול יותר ממך. מתחנף לכל העולם, מתחנף לעשירים, יש כאלה רבנים, חנפנים, בלי עמות מוסר ועמות מידה, בלי עקרונות בכלל, בלי עקרונות לחיים שלהם, בלי דעת תורה, משובשים בדעתם, מחפשים רק לראות מי יתרום ומי יגיד, מתחנפים. גם חצי שיעור שלהם הולך על התחנפונויות. לא באים ללמד תורה, באים להתחנף. לראות מה ישמרו הקהל, מה יעשה להם טוב, מה ישקיט את מצפונה, ולפי זה רוצים, המטרה זה הצעד הבא, כמובן, איך אתה מחבר מישהו אליך, איך אתה מלטף אותו, מחבר אותו אליך ורושק לו את הכספו. אתה לא אומר לו כלום, רק אתה מרגיש לא נוח לדבר איתך על כסף וזה, ותרומה ועניינים, ופה ושם ונגמר. יש עמותות, יש זה, כספים, תעביר את זה. זה מה שאנשים עובר להם בראש. עדיף תסתום את הפה, שב בבית שלך, אל תדבר בכלל. עדיף, מאשר תחתי אנשים, תחתי אותם. תגרום להם, תחניף אותם, תחניף להם, ותגרום להם להרגיש טוב עם עצמם, באבון כסף שהם נותנים לך. ולכן, ממשיך פה ואומר, רוח צפונית זה שקרנים, שזה צפון, מוסתר השקר שלהם, צפון. דבר שהוא צפון, זה מוסתר. זה מוסתר השקר שלהם, שקרנים לא מקבלים פני שכינה. רוח דרומית זה לשון הרע. דרומית אותיות, דר מוות. רוח מערבית זה ליצנים. שערב לשונם אתה ישר רוצה לשמוע אותם. ולכן הגמרא אמרה, רוח דרומית קשה מכולם. וילמלא בנץ אותו מלאך מעמידה, מחרב את כל העולם כולו מפניה. ילמלא בנץ, הליצנים הללו, אם הוא לא מעמיד את זה, ומחרב את כל העולם כולו מפניה. הכל ערס, ערס וחורבן, ככה הגמרא אומרת. לכן התורה כולה, כל מי שרוצה חלק בה, לא תמצא אותו אצל מישהו קל דעת. לא תמצא אותו עם מי שאין בו עירת שמיים חדורה בראשו. לא תמצא. ולכן הגמרא מסכת סוטה, מביאה שם דף זין, שהכהן הגדול היה משכנע את האישה כדי שתודה. אם היא סתתה תחת בעלה, תחת אישה, אז היה מדבר איתה, מדבר אל ליבה, משכנע אותה שתודה. שלא סתם תתבזה עכשיו, עובר תהליך של ביזיון מאוד גדול, פורים את ראשה שם וכולו, והכל קורה, ולמען יראו ויראו. תדודי לפני זה, אל תגיעי לרגע הזה. היו מעלים אותה לבית דין הגדול שבירושלים, ומאיימים עליה כדרך שמים, מאיימים על ידי נפשות. ואומרים לה, ביתי, הרבה יין עושה, אולי שתית קצת, היית שטויה, לא התכוונת, ובגלל זה קרה. הרבה שחוק עושה. אולי היית רגילה בלהיות סטלבטנית, בצחוק. הרבה ילדות עושה, הרבה שכנים רעים עושים. עשי לשמוע גדול שנכתף בקדושה שלא ימחה על המים. עשי למען בורא עולם, תודי לפני זה. סתם עתיתי לשם השם ימחק על המים ותשתי את המים המערערים. תודי. אבל מה אומר לה פה? הרבה שחוק עושה. הרבה שחוק עושה. הרבה הקלות ראש. הרבה פירוט הדעת מהבורא יתברך. זה מה שזה עושה. אז תודי בזה. תודי בזה. ולכן, אנחנו מבינים מפה שאין מציאות כזאת שהאדם לא יבין שלא קיים אצלו ודיברת בם ולא בדברים בטלים. אין אצלו דברים בטלים, לא קיים. לא מעניין אותך שום דבר, לא פוליטיקה, זה דבר, זה הדבר הכי בטל והכי, לא מעניין אותך, אתה לא שם בכלל. תלמיד חכם מדבר בשתי דברים, דברי תורה ועסקים יכול לדבר, לא שום דבר אחר. ומסחר, שום דבר אחר. או דברי תורה, אם לא, מסחר אתה עוסק לפרנסתך, מסחר ובזה נגמר הסיפור. שום דבר אחר אתה לא יכול לדבר. שום דבר אחר. ולכן, חז"ל מספרים לנו ואומרים, המשנה בעדויות אומרת בפרק ח', משנה ז', כתוב שאמר רבי יהושע, מקובל אני מרבן יוחנן בן זכאי ששמע מרבו ורבו מרבו הלכה למשה מסיני, שאין אליהו הנביא בא לטמא ולתאר, לרחק ולקרב, אלא לרחק המקורבים בזרוע ולקרב המרוחקים בזרוע. לקרב המקורבים בזרוע ולקרב המרוחקים בזרוע. זה מה שהוא בא לעשות. מה הכוונה? אליהו הנביא יקה אותם בשביל לקרב אותם. נכון הוא ללצים שפטים, אתה לא תוכל לעולם לקרב אותו ולהחזיר אותו בתשובה, אם לא תקה אותו, לא יעזור שום דבר.
אם הוא לא יקבל מכות, למה הוא אדם קל דעת, הוא לא אדם רציני לחיים. הוא לא ייקח את החיים בחיים שלו ברצינות, ואת המטרה שלו בחיים ברצינות, אם הוא לא יקבל את המכות האלה. כי הסופה של הליצנות זה כפירה בעיקר. סופה של הליצנות זה דבר שהוא, חזל אומרים לנו, פשוט כפירה בעיקר. האדם שהחליט להגיע לפני שהוא מגיע למצב, אז רק הקעה, אין לו שום דבר אחר. אין לו שום מציאות אחרת שיכול לתפוס אותה ולהתנהג איתה אחרת. ולכן חזל אומרים לנו, בדיני שבת התלויים בדיבור, סימן שזיין כתוב שם, בו כף בית, כף בית סעיפים, סעיף תזיין כתוב שם, מליצנות ומשלים של שיחות חולין ודברי חשק כגון ספר עמנואל וכן ספרי מלחמות, אסור לקרות בהם בשבת. ואף בכל אסור, משום מושב לצים ועובר משום אל תפנו אל הללים, לא תפנו אל מדעתכם. עוד דברי חשק וכולו, והוא ממשיך פה ואומר, ומגרי יצר הרע ומי שחיבר ומי שהעתיקן, אין צריך לומר, המדפיסין מחתיה רבים. ומראה לדגדק הוא די אסור לקרות בשיחת חולין ובספרי מלחמות, דיינו דווקא הם כתובים לשון לז, לשון קודש ארי וכולו, וכך הוא אומר. יש כאלה קוראים אלונים בשבת. מוזר איך תלמידי חכמים מתעסקים אלונים. יש גם תלמידי חכמים, אין לך סדר, אין לך דברים אחרים, ספרים. אבל יש גם אלונים שאסור להתקרב אליהם, יש אפילו הם מוקצה בכלל. למה עושים לך פרסומים, מפרסמים דברים שם בתוך האלונים. דברים שקשורים לחול, סופרים ופרסומים ונופשים וחופשים. יש כאלה. אתה עושה לשם שמיים אתה? אתה אלון שלך קליפה, אלון שלך, אתה מחתיא רבים. אבל כתוב דברי תורה, אז מתן רפורמי. יש כאלה דייבו רפורמים, גם הם קונים ספרי תורה הכי מודרים שיכולים להיות. אבל הם קוראים בספר תורה, והם באים מרחם בשבת, ומנגבים בפיאנו בשבת שלהם, נעים התפילה באוזן, עם הרמקול והגבר והאישה יושבים אחד לד השני. אז מה, אתה רפורמי? דברי תורה כותב, ולעד זה אתה עושה, כותב דברים שאנשים יקרו את זה בשבת, גורם לאנשים לבוא ולחשוב ולתכנן דברים שהם לא קשורים לשבת בכלל. אז כמה צריך להיזהר? כמה צריך להיזהר? לכן, אומר הרמב״ם בלכות תומת צרת פרק תזיין, הוא כותב שם, הצרת הוא שם האמור בשותפות, כולל עניינים הרבה שאין דומים זה לזה. שהרי לא ונהור האדם קרוי צרת, ונפילת קצת שיער הראש וזקן קרוי צרת, ושינוי עין הבגדים או הבתים קרוי צרת, וזה שינוי האמור בבגדים ובבתים שקראתו התורה צרת, בשותפות השם שאינו ממנהגו של עולם, אלא עוד ופלא שהיה בישראל, כדי להזירן מלשון הרע שהמספר בלשון הרע, משתנות קירות ביתו, ואם חזר בו יתאר הבית, ואם עמד ברשותו עד שהוטץ הבית, משתנים כלי האור שבבית, הוא יושב ושוכב עליו, הוא יושב ושוכב, ושוכב עליהן, אם חזר בו יתארו, ואם עמד ברשותו עד שישרפו משתנים הבגדים שעליו, ואם חזר בו יתארו, ואם עמד ברשותו עד שישרפו משתנה אורו, והצטרע והיה מובדל ומפורסם לבודות, שלא יתעסק בשיחת הרשעים, שהוא הליצנות ולשון הרע, כותב הרמב״ם. מהי שיחת הרשעים? ליצנות ולשון הרע, הרמב״ם אומר. בזה הוא הכתב. הכתב בליצנות ולשון הרע, כל כבר לפני זה כתב, לפני לשון הרע כתב ליצנות הרמב״ם. מקבל צרעת. אז האדם מתמרא, והחיים שלו מתמרים במחלות, בנגעים, והוא לא מבין מה קורה איתו בחיים שלו. הוא לא מבין לאיפה זה הולך. הוא לא מבין למה ממכה למכה, תשתנה, תשנה את האישיות שלך. תמלא אותה. תשנה את עצמך. תשנה את עצמך. ולכן אמר רבי נחמן, בגמרא במגילה דף כ"ה עמוד ב', כל ליצנותה אסירה. בר מליצנותה דעבודת כוכבים שערי. כל ליצנות היא אסורה. הליצנות היחידה שהיא מותרת, כל מה שקשור זה לגחך ולצחוק על עבודה זרה. על הנצרות המטופשת. המצוצה מהאצבע שלהם, על הדת המטופשת. האישה הלכה, הייתה פרוצה, הביאה ילד, אומרת, זה ילד מאלוקים, יש טיפשות יותר גדולה מהדבר הזה. אז אתה מגחך על זה, אתה אומר על זה צחוק, זה מותר לך. כדי לעשות צחוק ממשהו שהוא מבלדי השם, זה מותר. אבל כל דבר אחר אסור, החיים הם רציניים מאוד. רציניים מאוד. ומי שלא לוקח אותם ברצינות, סופו יורד מהפסים, ואחרי לרד מהפסים זה תאום גדולה. לכן אומר המדרש תנחומה, כותב על פרשת וילך, הוא כותב שם, אמר אליהו הנביא זכור לטוב, פעם אחת הייתי מהלך בדרך ומצאתי אדם אחד, והיה מליג לי ומתלוצץ בי, אמרתי לו, מה אתה משיב ליום ודין אחר שלא למדת תורה? אמר, יש לי להשיב בינה ודעת ולב, שלא נתנו לי משמיים.
אמרתי לו, מה מלאכתך? אמר לי, צייד עופות ודגים אני. אמרתי לו, מי נתן לך דעת ולב פיקח, ונתן לך דעת ולב להיקח פשטן ולטבות ולהרגו, ולעשות כל הפעולות שאתה עושה? מיד ערר בליבו והרים קולו בבכי. הרים קולו בבכי. כי כל התירוצים שיש בעולם לא יעזרו לאף אדם. לאף אדם. אתה יודע לחבר חרוזים ולהיות ליצן ולדרוש שעה ולגרום לאנשים לגחך. שב תלמד תורה ותמסור שעה שיעור תורה ותגרום לאנשים לקבל רצינות על החיים שלהם. ולקבל אחריות על החיים ומשמעות לחיים שלהם. ותן להם כלים להתמודד עם החיים, עם יצר הרע שעורב לכל אחד ורוצה לגרום לכל אחד לטעות בדרכו. ולכן כותב רבי ירוחם ממיר, הוא כותב. שהבאנו, הוא אומר, הוא כותב, אנו למדים כי העצה היחידה נגד קלות ראש הוא יראת שמיים. יראת שמיים היא בדיוק היפוך מקלות ראש. ואיך יביא האדם לירת, איך יבוא האדם לירת שמיים? ראשית, תשובת האיש הזה זה עזיבת מצבו. ראשית עבודתו בקודש להיכנס במצב של כובד ראש. כובד ראש היא הקדמה לירת שמיים. היטב דבר, דיבר בזה, הוא כותב הסבא מקלם. הוא כותב על המילים, תורגם על את המילים קלות ראש וכובד ראש. קלות ראש אמר הוא פשוטו כמשמעו, ראש קל. וכובד ראש היינו כפשוטו כמשמעו, ראש כבד. אילן הטעון עם פירות לא תנענהו הרוח כל כך בנקל. ואילן שהוא ריק מפירותיו, אותו כל רוח קל ינטהו על כל צדדיו. אין קלות ראש מצויה לה בריקי מוח, אנשים אמרו מוח ריק. אדם שבקלות ראש ריק הוא מכל גידול ותוכן. אילן סרק הוא. אין שם כל פריץ, אין שם כל פריץ צומח. וכל הרוחות שכל דעו של תומה וטהרה מנשבות בו, הוא מיד נענה ונכרע תחתיה. אבל האדם בא על כובד ראש, הוא המלא על כל גדרותיו בתורה, חוכמה ועירה, אותו גם הרוחות חזקות לא בנקל ינענעו, וודאי על מקומו יעמוד ואת הלקים ואת האלוקים הוא יירא. את האלוקים הוא יירא. לכן, אדם שעד היום בחיים שלו התנהג אחרת, והיה עם קלות ראש. היה אולי איזה חקיין טוב, היית מחכה את כולם, את המורים שלך בבית ספר, את השכנים שלך, בני המשפחה, לך תתחיל לעשות תשובה עם כולם, על כל הלשון הרע, על כל הביזיונות שביזית, לך תעשה תשובה, לך תתנקה, לך תבקש סליחה, ראשית מהאלוקים, מהקדוש ברוך הוא, אבל מכל אדם שחטאת כלפיו בצורה כזאת, שחטאת כלפיו מצורה כזאת, ולכן הגמרא בעבודה זרה אומרת, קשה לצנות שתחילתו איסורים וסופו כלי עד אף יתחית עמוד ב'. קשה איסורים שתחילתו איסורים סופו כליה. כליה כפשוטו כמשמעו. אף אחד לא רוצה לפגוש את הדברים הללו. לכן הרצינות של האדם, הכובד ראש שלו, שלוקח את החיים באחריות, את חיי משפחתו, חיי ביתו, עסקיו, ענייניו, כל בקדושה, בטהרה, בדרך ארץ, הדברים הללו שמלווים את האדם כחוט השני במהלך החיים שלו והולך ודבק בהם, ודאי שיראת אלוקים הוא יפגוש, וזה מה שימלא את ראשו, הוא יהיה כעת שתול על פלגי מים אשר פריו ייתן בעיתו, ועלה הוא לא יבוא לעולם, וכל אשר יעשה יצליח. כך יזכה הקדוש ברוך את כל עמו ישראל, שאותה רצינות, אותה כובד ראש ויראת שמיים, יוביל אותנו בקרוב ממש לקבל פני מלך המשיח, ולראות בבניין בית המקדש השלישי בעזרת השם. Thank you.